לימות המשיח יהיה כינור מיוחד של שמונה נימין, שמונה מיתרים, והסוד בזה שיאיר אז בעולם בינה ביחד עם שבע עמידות. בינה היא הספירה השמינית. ואיכן זה יאיר בעולם שלנו, שמייצג את מלכות. ופנימיות המלכות זה בינה של עתיק יומין, ויהיה בימות המשיח, בשלב השני של ימות המשיח, גילוי יותר נעלה מהגילוי שהיה בבית המקדש. ובשלב מאוחר יותר יהיה כינור של 10 נימין, 10 מיתרים. היינו שיש שלמות הערת כל הספירות בספירת המלכות, ויהיה גבוה הרבה יותר ממה שהיה במקדש, כי אמרו חז"ל במסכת ערכין דף י"ג עמוד ב', שכינור שהיה במקדש היה רק של 7 נימין. כי אז העירו 7 עמידות במלכות של עולם האצילות, וכינור מורכב מהאותיות חף וו נר. כמו שכתוב בתיקון הזוהר תיקון חף א', חף וו זה 26, גמטריה של שם הוויה, יוד כוו כי, ונר זה כינוי לספירת המלכות, עד כמה שם הוויה מתגלה במלכות. ולזה רומז המילה כינור. ובפנימיות המלכות הכל מדובר על עתיק, של זה פנימיות הכתר. ובבית המקדש היה ייחוד פנים בפנים כל היום, אפילו בימי החול, לא רק בשבתות. ובימות המשיח יהיה בשלב הראשון 8 נימין, ואחר כך 10 נימין. היינו שיאיר במלכות של עולם האצילות כל הספירות, ממלכות ועד חוכמה. ולדעת המקובלים שמחשיבים את הכתר, יאיר אפילו מבחינת הכתר במלכות של עולם האצילות. היינו בפנימיות המלכות חוכמה דעתיק יומין או כתר דעתיק יומין. ובמתן תורה נמשכו כל הגילויים שהיו ושעתידים להיות אפילו לעתיד לבוא. בעילוי אחר עילוי, אלא שבמתן תורה זה נמשך בהיעלם. ומה שכתוב בישעיה, מ"ב, יגדיל תורה ויעדיר. כתוב יגדיל לעתיד לבוא, יעדיר לעתיד לבוא, היינו לימות המשיח. ויעדיר זה לעולם הבא. וגם הגילויים האלו נמשכו בהיעלם בזמן מתן תורה.